הישירה הייתה בבניין שאתמול שלחנו אותה למקום ממוגן. אנחנו מבינים עד כמה זה אסטרטגי קיומי על המדינה שלנו, ולכל אחד מאיתנו יש את התפקיד הקטן. אתם תעשו את הדברים הגדולים, אנחנו ניתן לכם את הגיבוי, זה הכוח שלנו, כולנו ביחד. אנחנו עם שתי זירות נוספות בהיקפי, ללא נזק ולא נפגעים. באמת, בית חולים עשה פה עבודה מדהימה ופינה את הקומות העליונות ורידד את כמות המאושפזים. אנחנו בהערכות מצב עם הרשות המקומית, אנחנו חזקים בעורף כדי שתוכלו לעשות כל מה שצריך בחזית. אני כאן בבית החולים סורוקה בבאר שבע יחד עם שר הבריאות, עם סגן השר אלמוג כהן איש הדרום, ועם לא פעם ראשונה עם מנהל בית החולים סורוקה. אנחנו רואים כאן את כל ההבדל. אנחנו פוגעים במדויק במטרות צבאיות, במטרות גרעין, במטרות טילים, והם פוגעים בבית חולים. הם פוגעים בבית חולים שאנשים לא יכולים לקום ולברוח אפילו. הם פוגעים כאן, לא רחוק מכאן. יש כאן מחלקת ילדים ותינוקות. זה כל ההבדל בין דמוקרטיה שפועלת לפי החוק כדי להציל את עצמה מהרוצחים האלה, ומול הרוצחים האלה שמעוניינים להשמיד אותנו, להשמיד כל אחד ואחד מאיתנו עד האחרון שבינינו. אני חושב שזה אומר הכל.